ערב טוב לכם פטריוטים, מיד אנחנו נציג את הפאנל, אבל קודם, ככה נראה אתמול ערב שידורים רגיל בערוץ 20 מרחבת הבימה בתל אביב. עשרות מפגיני הדגלים השחורים תקפו באלימות את מגישי ערוץ 20. למה? כי הם חושבים אחרת מהם. לאן הגענו כשעשרות שוטרים צריכים לעמוד חוצץ ולהגן בגופם על אנשי תקשורת שרוצים לשדר? לאן הגענו שעיתונאים ומגישים חוטפים מכות בגלל דעותיהם? ככה אתם מפגינים למען הדמוקרטיה, אנשי הדגלים השחורים? בשביל זה נאבקתם על הזכות להפגין? פה איבדתם אותי לגמרי. אני זוכרת איך יצאנו כולנו, עובדי ערוץ 20, להפגין כדי לקבל רישיון לשדר חדשות. כי כל מי שלא חשב כמונו, ניסה לסתום לנו את הפה. אני זוכרת איך ניסו כמה חברי כנסת חוכמולוגים לחוקק חוק מיוחד שנתפר למידותיו של ישראל היום, כדי לסגור גם להם את העיתון. ככה לא נלחמים במי שלא חושב כמוכם. ככה לא נראית דמוקרטיה. לא תוקפים באלימות, במכות, בכללות, את מי שלא חושב כמוך. כמה פעמים שמענו ברחבת הבימה, בשידור, תעופו מהעיר שלנו, לכו לשומרון. אז יש לי חדשות לכל התל אביבים שמרגישים שלקחו להם את העיר. גם אני גרה בתל אביב, והיא העיר שלי בדיוק כמו שהעיר שלכם. של החילונים, של הדתיים, של האשכנזים, של המזרחים, בדיוק כמו שישראל שייכת לכולנו. אם לא נלמד לכבד, להכיל ולתת מקום אחד לשני, אפשר כבר עכשיו להכריז על חורבן הבית השלישי. רגע אחרי כיפור, קחו את עצמכם בידיים ותעשו חשבון נפש. מראות כמו שראינו אתמול בהבימה, אסור שיחזרו על עצמם. עשו חשבון נפש, אחרת לא יישאר מהמדינה הזאת כלום. פטריוטים, אנחנו מתחילים. לכם פטריוטים, כן, אחרי שהוצאתי את מה שהיה לי להגיד, אפשר להגיד שלום וערב טוב לחברי הפאנל. איתמר בן גביר, ערב טוב. איך עשיתם את זה? איך לא לקחתם אותי איתכם אתמול להבימה? איך יכול להיות דבר כזה? איזה פספוס, אבל האמת היא שאת צודקת בכל מילה, ואני מתאר לעצמי מה היה קורה, אם זה הצוות שידור של ערוץ 12 או 13, מדינת ישראל בצדק, הייתה עוברת היום טלטלה, וכולם היו מדברים על זה, ומגנים את זה, ואני חושב שהנשיא היה מוציא הודעות, וראש הממשלה וכל העולם, שזה ערוץ 20, כנראה פחות מעניין כל מיני גורמים. כן, אין ספק, ותכף נדבר על זה בהרחבה. ערב טוב לך, יקי אדמקר. ערב טוב, מה שלומכם? הכל בסדר? ברוך השם, ונגיד גם שלום לצוות שלנו שם בתל אביב, ג'וש בריינר ומורן סמון, ערב טוב גם לכם, מה המצב אצלכם שם? אהלן, מה שלומכם? ערב טוב, ערב טוב מורן. ערב טוב. לא משעמם אצלנו, יש לנו כמה נציגים מהמפגינים, ויש לנו פה את המשטרה שמאבטחת אותנו, ואנחנו מוכנים לשידור. כן, כל כך, כל כך עצוב לראות אתכם שם עם העמדת ססל, אבל נקווה שיהיה לנו ערב רגוע. אז בואו באמת נתחיל בקטע קצר מאיך שנראו הדברים אתמול בערב. הנה. כן, ככה זה נראה אתמול. מי שטוען ודוגל בדמוקרטיה יוצא להפריע לאנשים לדבר, רק אם חושבים אחרת ממנו. חבורת עבריינים, עבריינים נאלחים, אבל הבעיה שזה מתחיל בלתקוף שוטרים, להמשיך בלתקוף עיתונאים, ויש כאן פלנגות של השמאל הקיצוני המטרולל, אני מדגיש, לא כל השמאלנים כאלה, בריינר, אתה שם יכול להירגע בשידור, אבל יש כאן פלנגות של שמאל קיצוני מטורלל, מטורף, שאין דין ואין דיין, אין משטרה, לא עושים להם כלום. אני לא מבין, איפה עצורים? כמה עצורים עצרו כאן? כמה כאלה הגיעו להארכת מעצר בבית משפט? הם מתפרעים, הם משתוללים, וכולם נותנים לעבור. אז זה באמת, אז מה להגיד שערוץ 20 גם הגיש תלונה במשטרה, אבל יקי אולי אתה יכול להסביר את ההתנהגות הזאת. אני רוצה שנייה לחלוק על איתמר, לפחות על הדברים שאיתם הוא פתח עוד לפני שהציגו את הנושא. סליחה, עם כל הכבוד, אני ראיתי תגובה של נשיא המדינה שיוצא להגנת עובדי ערוץ 20 ומגישיו, כשתקפו אותם אתמול. כמו שצריך, כמו שראוי. פרסם הודעה, כך גם הארגון העיתונאים בישראל, וכך גם חברי כנסת
שאינם לא הייתה נוחה מהתמונות האלה. יקי, תהיה אמיתי, אם היו תוקפים צוות חס ושלום של ערוץ 12, זה היה אותה תגובה? סליחה. כולם היו מדברים על זה, היום זה עבר כאילו... תקפו צוותים של ערוץ 13, בהפגנה בבלפור, אוקיי? עיתונאים שלא התאימו כל כך לרוח המפגינים, אבישי בן חיים ויוסי אלי, הותקפו באלימות. רגע, המשטרה שם ביצעה מעצרים. ההשוואה הזו שאתה עושה בין התקשורת הימנית... אם המשטרה, יקי, אני חייבת... לא, יקי, אני חייבת... סליחה, גם שם לא הייתה. לא, לא, תרשה לי רגע. אם המשטרה הזאת לא הייתה שם, הדבר הזה היה נגמר בפציעות של בועז גולן ועידית סילמן, והם היו מסיימים בבית חולים. שאף אחד לא יחשוב לרגע שאני מצדיק את האלימות חלילה שהייתה שם אתמול. בתל אביב, בשום צורה ובשום דרך. אני רק אומר שהמשטרה הייתה שם להגן על מגישי ערוץ 20, כמו שהיא הייתה בבלפור להגן על מגישי ערוץ 13. אבל לאן הגע? אבל למה? עצורים? אבל יקי, למה אנחנו צריכים להגיע למצב שמפריעים לאנשים בשידור? אנחנו לא צריכים להגיע למצב הזה אף פעם שעיתונאים לא יכולים לעשות את עבודתם במדינת ישראל. הנה, אני אומר את זה. יקי. ואני גם לא מטיל בכך צל של ספק. רק אני אומר, הטיפול של המשטרה היה טיפול נכון בסיפור הזה. איזה נכון? יקי, תשמע. תשמע, גם מי שתוקף את אמנון אברמוביץ', כן, שיהיה ברור, גם מי שתוקף את מי שירביץ לאמנון אברמוביץ', אני בעד לעצור אותו. אני לא מבין למה המשטרה כאן לא הביאה לבית משפט היום. במצב כזה, היו צריכים היום להביא לבית משפט. איתמר, לא שמעת אותך אומר את זה, שתקפו את החבר'ה של ערוץ 13 בבלפור. הנה, אני אומר לך, אני נגד לתקוף... חבל שאתה אומר את הדברים, בדיעבד, חודשיים אחרי המקרה. לא בדיעבד, אני תמיד אמרתי את זה, אני נגד לתקוף עיתונאים גם מכאן וגם מכאן. הבעיה שלי, שכשזה ערוץ 20, זה יותר בסלחנות. אני לא ראיתי את הסלחנות הזו, זה הכל. אני אגיד לכם יותר מזה, לראות את המפיק שלנו כשבועטים בו על הרצפה שם שהוא מנסה לעצור את המפגינים ואחר כך האנשים האלה יגידו, אלימים יש רק בימין, אלימים יש רק בימין. תראו מה קורה. אסור לאנשים להגיד את מה שהם חושבים. אני מסכים עם איתמר שמי שהיה שם בתקיפה והיה אחראי לה הוא עבריין שצריך לעצור אותו, אוקיי? רק אי אפשר לבוא ולייחס את הסיפור הזה לפוליטיקאים ולמשטרה, כאילו הם התנהגו אליו בסלחנות. התגובה היא רפה, התגובה היא רפה. תגובה רפה. אגב, דבר אחד צריך לומר על בועז גולן, שפו, כלומר, הוא לא איבד, לא רק שלא איבד את האשתונות, אלא הוא פעל כמו שצריך, והגן על עצמו והגן על האנשים שם, ואיך מישהו כתב... אני לא רוצה לחשוב מה היה קורה אם בועז לא היה שם, עידית רעדה מפחד. נורא, נורא. יריב אופנהיימר, גם הוא רעד מפחד, כשאנשים שלא הגיעו להפגין. נורא, ואיך מישהו כתב על בועז גולן, כל נגיחה מלמיליאן, האמת היא שבועז באמת... מה שאתה עושה עכשיו, סליחה שאני אומר, אתה מעודד אלימות, גם מהצד השני. לא מהאלימות, הוא הגן על עצמו. זה הייתה הגנה עצמית? בוודאי, הגנה עצמית, הוא הגן על עצמו. מה, אם הוא לא היה פועל, אתה יודע איך זה היה מסתיים? זה היה מסתם בבתי חולים. לא הבנתי, אבל הוא היה יכול להגן על עצמו. גם בלי לתת נגיחה. הוא הגן על עצמו, יקי, בואי נעשה, כשתוקפים אותך, זה חוק העונשין אומר, כשבן אדם מרגיש סכנה ממשית לחייו, הוא יכול להדוף את התקיפה. כן, בואו נשמע מה יש לכם לומר שם בתל אביב. כן, אנחנו איתכם, מורן. הדבר היחיד שיש לי לומר זה שזה מדהים באמת שהמחנה שמחשיב את עצמו לכל כך נאור, פתוח, בעד חופש הביטוי, נלחם על זה בכל כוחו, לא מסוגל להכיל ולקבל דעות אחרות עד כדי כך שהוא צריך לנסות ולהרוס שידורים של ערוץ שלא משדר על המפה הפוליטית שלו. זה רק מחזק את זה שהמחנה שמקנה את עצמו כנאור הוא יחסית חשוך וכדאי שידליק את האור בבית. בוא נגיד את האמת, אין מצב כזה ולא יכול לקרות מצב שבו ערוץ תקשורת בישראל, ואני רחוק מזרח ומערב מהדעות שמוצגות בערוץ 20, לא יכול להיות מצב שערוץ תקשורת בישראל משדר תחת הבטחה של משטרה שמפגינים מפריעים לאנשים להביע את העמדה שלהם, גם אם זו עמדה שתומכת בבנימין נתניהו, בראש הממשלה. המראות שהיו כאן אתמול אסור שיחזרו על עצמם, אבל... גם אסור שבועז גולן, שהוא מגיש בכיר בערוץ 20, גם יתנהג איך שהוא יתנהג כאן אתמול. ריינר, ריינר, אז רגע, ג'וש. עם כל הכבוד, לא זה ראוי. אם היו תוקפים, ג'וש, עם כל הכבוד, לא זה ראוי ולא זה ראוי. ג'וש, אנחנו מכירים לא מהיום. ואסור שתהיה כאן סתימת פיות לאף צד של המפה הפוליטית. ג'וש, אם היו תוקפים אותך, אנשים, הקומץ הזה שעומד שם, מסביבך שם, והיו מתחילים לפגוע בך. למה אתה אומר קומץ? למה אתה אומר קומץ? לא קומץ, בסדר. יש כאן מאות, וגם אתמול היו פה מאות, ובכל הארץ יש אלפים. לג'וש, אבל כל קשר בין מאות לבין המפגינים שעומדים כאן הוא מקרי לחלוטין. היו מקודם, עכשיו הם כבר לא פה. הכל היום נתבונה, אבל אם היו תוקפים אותך ומרביצים לך, אין לך זכות להגן על עצמך, ג'וש? לגמרי. אין לך זכות. לגמרי, ואם בועז לא היה שם... אדוני, עם כל הכבוד, היו כאן כוחות משטרה עצומים. ג'וש, אם בועז לא... זה לא מצליק נגיחה באף אחד, אם הייתה נגיחה לכאורה. ג'וש, אם בועז לא היה שם, כנראה שעידית סילמן הייתה מסיימת את הערב הזה בבית החולים, וצריך להגיד את הדברים האלה, והוא יצא להגנתם כדי שלא יפריע
שהפריעו להם בשידור, והנה אנחנו בערב שני רואים אתכם יושבים שם מאחור עם ססל. איך הגענו למצב הזה? צריך לשאול. והאנשים האלה, מה שנקרא, נאבקים למען הדמוקרטיה. ככה לא נראית, ככה לא נראה מאבק למען הדמוקרטיה. לא, בזה את צודקת ב-100%. אין מצב, אסור להפריע לאנשים, לאף ערוץ תקשורת לשדר. כן, אוקיי, טוב. אז בואו נמשיך לעניין הבא. הסרטון הזה מתקשר בעצם להמשך הדיונים בקבינט הקורונה. הדיונים מסתיימים לפני זמן קצר. עימות חריף בין נתניהו לבין בני גנץ, שניהם על האם צריך להגביל, להוסיף עוד הגבלות, להאריך את הסגר. בני גנץ חושב שלא, בנימין נתניהו חושב שכן. כרגע הם מחליטים לראות איך יגיב הציבור ולפי זה להחליט. אני רוצה להגיד משהו. קודם כל, אני חושב שהציבור בישראל, בין אם הוא שייך לצד הימני במפה הפוליטית ובין אם לצד שמאל, מאז כבר בכל הוויכוחים האלה, כן? אנשים פה לא מסיימים את החודש. אנשים איבדו את יקיריהם במחלוקות קורונה בבתי החולים, ולא כל הזמן, כל שני וחמישי, רוצים לשמוע מה נתניהו אמר על גנץ ומה גנץ אמר על נתניהו. חבר'ה, תתבגרו ותנהלו באמת את הממשלה הזו שלשמה היא הוקמה. אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. בסופו של דבר, מי שמסתובב בשעות האחרונות, בימים האחרונים, מאז שהוא הכנס הסגר לתוקף, ברחובות ישראל, רואה שאין סגר ואין נעליים. אנשים יוצאים מהבתים שלהם, הולכים לסידורים, הולכים למקומות, והם יצאו כל מיני תירוצים והתחכמויות כאלה. אני יוצא לסופר פאם, נכון. ועל הדרך עושה עוד איזה 20 סיבובים, דברים שהם לא חיוניים. ולכן אני חושב שבסופו של דבר, אם הממשלה רוצה לבוא ולהטיל סגר אמיתי, צריכה להטיל החמרות. הבעיה היא לא הסגר. כן. הבעיה היא מהי תוכנית היציאה של הממשלה הזו. נכון, ואני רוצה להקשות עליך ולשאול אותך, איתמר בן גביר. אומר היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט היום, אתם החלטתם שלא יהיו הפגנות, אבל עוד אי אפשר להחליט שלא יהיו הפגנות. אז מה הציבור אמור להבין מזה? אני האחרון שהתנגד להפגנות, וחושב שהפגנות זה דבר חשוב ואסור להגביל אותם. ואחרי שאני אומר את הדברים הללו, הצביעות של מנדלבליט זועקת. מה, לתפילות בבתי כנסת אפשר להתנגד ולהפגנות? אי אפשר להתנגד. בנושא הסגר, אני אתמול חוזר מהעבודה, אני חוזר בשעות מאוחרות, אבל קק אדיר, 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 רק כדי לגלות שיש איזה שתי שוטרים, שאפילו לא בודקים שום דבר, וממשיכים לנסוע סתם, הפכו את הסגר הזה לחוכה והתלולה, והמציאות כאן היא מציאות הזויה. אני מצטרף לדברים שיקי אומר, הסגר הזה הוא סגר אומלל, וזה מה שנקרא לא כאן ולא שם. כן, תל אביב. אז בואו נגיד באמת את מה שצריך, זהו, בואו נגיד באמת את מה שצריך לאמר. אין פה כרגע מי שמנהיג כמו שצריך את המגפת קורונה הזו. נכון שהתפלאת לשמוע את זה? ברכות על אמירת האמת. מה שאומר שבצד ימין גם רואים את הדברים מעט בפרופורציות כשצריך אותם, אבל מה שקורה פה, דווקא האימות בין נתניהו לגנץ על רקע הנושא של ההפגנות, וההשארה את זה לציבור, כמו שאתם שומעים, יש לנו משרוקיות, אם הם רק היו יודעים שבעיקרון אנחנו חושבים בערך את אותו דבר כרגע, אבל כל העניין הוא זה שהוויכוח בין גנץ לנתניהו הוא זה שמחזק את העובדה שאין פה מי שינהיג את זה, וצריך למנות מישהו, לתת לו את הסמכויות, ולהתחיל לתת לו לתפקד. אחרת אנחנו נמצאת עצמנו עוד חודשים ארוכים תקועים בסגר לא סגר, אבל מורן, זה לא היה ראש הדברים אדירים. איתמר, רגע, תן לי. ג'וס. כמה עוד אתם יכולים לבלבל את המוח על ההפגנות? אם לא הייתם מתעסקים כל כך הרבה בהפגנות ואיך להגביל אותם, הייתם מתעסקים במהות, זה איך לעצור את הקורונה, איך לנהל את המשבר הזה כמו שצריך, איך להשתלט על התחלואה המטורפת. אבל ההפגנות זה לא חלק מהקורונה, בריינר, ההפגנות זה לא חלק מהקורונה. כל מה שעניין את ראש הממשלה ואת הממשלה, יש חסינות מהקורונה. ההפגנות, ההפגנות, יודעת מה? למפגינים יש חסינות מהקורונה. השתלטתם על ההפגנות, תראו את התחלואה במגזר החרדי. ג'וש, ברשותך, ג'וש, אני חושבת שצריך ללכת. מורן, וג'וש, אני רוצה לשאול אותך, ג'וש, תפילה מותר עד 20 איש ולי אסור, ואז אנשים רואים את התמונות הללו, וגם הם עוברים על החוק. למה? אל תצחק, תגיד למה. ליטל, כמה אתם יכולים עוד לבלבל על זה את המוח? כמה? כמה?
במה התעסקתם חצי שנה בלעצור את ההפגנות ותראו מה קורה בפועל? אין אף אחד שמנהל את המשבר הזה, מורן אמרה את זה. אתם רואים את זה, רואים את זה במגזר חרדי אצל יאקי. רבותיי, אין כאן מנהל. אבל אתם יודעים למה אין אף אחד שמנהל. את כל העולם זה שמישהו כבר ייקח את זה. הבעיה העיקרית בזה שכרגע... אני אגיד, אני רוצה שנייה להתייחס למה שג'וש אמר. אני חושב שאי אפשר לקחת את ההפגנות, כן, הן בעייתיות, אבל אי אפשר לקחת אותן ולעשות את הכסות הכל. הממשלה הזו לא מתפקדת במשך 7 חודשים, לא הציגה תוכנית יציאה מסגר ולו פעם אחת. מערכת קטיעת השרשרת הדבקה, לא, המערך לא עובד פה כמו שצריך כבר כמה זמן. יקי, א', אתה צודק, אתה צודק, אבל אתה יודע, אבל ההפגנות זה סמל. אני דווקא חושבת שהעניין הוא מעט אחר ברשותכם. מורן, שנייה, ההפגנות הן הסמל. וברגע שלא עוצרים את ההפגנות האלה, וברגע שלא מונעים את ההפגנות האלה, אז המציאות היא שאין דין ואין דיין. לא בתפילות, ולא בבתי קו, לא בשום דבר. רגע, לא, איתמר, אני לא מבין. אני לא מעלה. אם המפגינים בבלפור, לא מניחים תפילין בבוקר, אז גם אתה לא מניח תפילין בבוקר? יקי, אני מסכים. איתמר, למה התירו תפילות בבתי כנסת? למה התירו תפילות בבתי כנסת? ריינר, אנחנו כאן כולנו תמימי דעים. אנחנו נמצאים לפני קטסטרופה. אז תשמע שנייה, אנחנו כולנו תמימי דעים בדבר אחד, ביבי מנהל את זה לצערי לא נכון, אני חושב שגם מורן מסכימה עם זה, והבעיה היא כאן בהחלט בעיה של הנהגה, אבל בואו לא נגלגל עיניים, כשנותנים לציבור מסוים לעשות מה שהוא רוצה, אז כולם עושים מה שהם רוצים, ומכאן מתחילה אנרכיה. בינתיים מי שעושה מה שהוא רוצה זה ציבור אחד, זה שני ציבורים, הציבור החרדי והערבי. הניהול של הקורונה הוא ניהול פוליטי, ולא באמת ניהול מתוך הניסיון להעביר את התחלואה הזו ואת המגפה. אני מוכן מה שג'וש עכשיו אמר, הציבור החרדי, אני חושב שהוא מדבר בהכללות גסה. אנחנו נדבר על הציבור החרדי בהמשך. אנחנו רק חיממנו מנועים כאן באולפן, גם שם בתל אביב. תשמרו על עצמכם בינתיים. גם אצלנו מחממים פה מנועים. כן, גם שם בתל אביב מחממים מנועים. הפסקת פרסומות קצרה, אנחנו מחכים לכם כאן, כבר חוזרים. פטריוטים, חזרנו, אנחנו ממשיכים. פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, צפוי לסיים את תפקידו בעוד כחודש. גמזו, שהגיע כמשיח לעניין הקורונה, צפוי לחזור לתפקידו הקודם כמנכ״ל בית החולים איכילוב, כאשר תוכנית הרמזור שאותה ניסה לקדם נכשלה כישלון חרוץ. מדינת ישראל בעיצומו של סגר ורמת התחלואה מהגבוהות בעולם. במערכת הפוליטית נזכרו במשיח החדש-ישן, משה בר סימנטוב. לפי דיווחים שונים, בר סימנטוב קיבל הצעה מראש הממשלה. האם הוא האיש שיביא את הישועה, או שזה שוב יהיה כישלון ידוע מראש? כן, אז יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר כבר פונה היום לראש הממשלה ומבקש ממנו מנה את משה בר סימנטוב להיות הפרויקטור הבא. אנחנו שומעים שגם ראש הממשלה בנימין נתניהו כבר דיבר עם משה בר סימנטוב. האם בר סימנטוב הוא זה שיושיע אותנו? אני רק שאלה, לא מבין, פרויקטור, בשביל מה יש שר בריאות? שר בריאות הוא לא זה שהיה אמור להיות הפרויקטור, הוא לא זה שהיה אמור לנהל ולקחת העניינים ולהניג. עכשיו יגידו, תשמע, בן גביר, אבל אדלשטיין, יולי, הוא לא רופא. אם אני זוכר נכון, גם ברסי הוא לא רופא. אגב, שלא תהיה אי הבנה, הוא עשה עבודה נפלאה לדעתי, והוא מאוד מאוד מרשים. אבל אני שואל איפה המקום של שר הבריאות בכל הסיפור הזה. הייתי רוצה לשמוע יותר את יולי, הייתי רוצה לקבל כאן הנהגה. הנה מישהו עכשיו שלח לי הודעה, אתה כמו בנט, גם אתה, מלכלך על נתניהו, אני אוהב את נתניהו. אבל אני מאלה שכשנתניהו עושה דברים טובים, אני אומר לו כל הכבוד ומוחל לו כפיים, וכאשר הוא לא מתפקד, אז צריך להגיד שהוא לא מתפקד. ובעניין הקורונה, מישהו כאן צריך לקחת אחריות. נתניהו, יולי אדלשטיין, יש ממשלה בישראל. בסוף, יקי, יכול להיות אולי שהמגפה העולמית הזאת, אתה יודע, המגפה העולמית, כל העולם כמעט מדינות אדומות, לא ממש יודעים איך להתנהל עם המגפה הזו. כן, אבל זה, אני חושב שהסיפור עם עכשיו, עם גמזו ובר סימנטוב, זה בסך הכל סיפור וניסיון מאוד פשוט של ראש הממשלה בנימין נתניהו ואנשי הליכוד לבוא ולומר, אנחנו לא אשמים במה שקורה עכשיו ברחובות, אנחנו לא אשמים במה שקורה עם מצב התחלואה בארץ. יש אשם אחד, קוראים לו רוני גמזו, והנה מציאות, הוא מסיים את התפקיד שלו בחודש נובמבר, ואנחנו כבר עכשיו מציעים למישהו אחר שהיה לפניו בר סימנטוב את התפקיד. אני חושב שאם בר סימנטוב חפץ בשמו הטוב, שלפחות היה לו עד עכשיו, הוא צריך להיות טיפש, שלא לומר אדיוט, כדי להגיד כן לכל הצעה מסוימת שתכניס אותו חזרה למערכת הבריאות. תראו מה עושים לגמזו. מישהו נתן לו בכלל סמכויות שאפשר לבוא אליו בטענות? מה זה השטויות האלה? מורן?
ההבדל בין גמזו לבין סימן טוב זה שבאמת הראשון הצליח להכניס אותנו לסגר ולטפל בתחלואה, והשני, לצערי הרב, פשוט נגסו לו בכל הסמכויות. ועם כל הכוונות הטובות שלו, והאמת, אני מאוד מעריכה את גמזו, עם כל הכוונות הטובות ועם כל היכולות שיש לו, פשוט לא אפשרו לו לעשות את זה. זה חלק מזה שלא מנהלים פה את זה כמו שצריך. ולכן, אם כבר אתם ממנים מישהו, נותנים לו סמכויות, תנו לו, תעזבו את העניין הפוליטי, זה אמיתי, לא מעניין אף אחד. הקורונה תהיה פה, היא תישאר, צריך לטפל בה, או שהיא תטפל בנו, אחד מהשניים. אני מסכים עם כל מילה שנאמרה פה. זה לא קורה לי אף פעם, רק שתדעו לכם. כל הפעם הם מסכים, אתם עוד תמימות דעים. אני מרחם על רוני גמזו, אדם שהיה לו מעמד על בעולם הרפואה, הפכו אותו לאסקופה נדרסת. והוא יחזור לזה. ובמקום, עם כל הכבוד, במקום להאשים אותו בכל בעיות וצרות ישראל, הציון נכשל שיש כאן בכותרת לאייטם הזה, ולממשלת ישראל ולעומד בראשה, ראש הממשלה שאמור לנהל את המשבר הזה, ובמקום זה מוצא כל פעם איזה שעיר להזזל, אז פעם זה מפגינים, פעם זה גמזו, תכף זה יהיה ברסי, תכף מערכת החינוך, הוא לא יכול לקחת אחריות על עצמו, הוא לא יודע לנהל את המשבר הזה, הוא לא מנהל את המשבר הזה, והוא נכשל, הוא של ראש הממשלה. רגע, אני רוצה לשאול את שניכם וגם את חברי הפאנל, בממשלה, פייק ממשלת אחדות, מה שנקרא, שיד ימין לא נותנת ליד שמאל לפעול, שיומש לא נותן לממשלה להעביר חוקים, איך אפשר להגיע להסכמות על הדבר הזה? לא הגיעו להסכמות על שום דבר. או כשהיומש מנסה לכפות חוקים מסוימים. נכון, אבל האחריות כאן זה של מי שעומד בראש הספינה הזאת, ומי שעומד בראש הספינה הזאת זה לא אחר מאשר נתניהו. אגב, גם זו כן עשה טעויות. בוא נגיד את האמת, זה שהוא שולח מכתב. תקשיבו לי, תמר בן גביר, לפעמים הוא אומר דברי חוכמה. נכון, אגב, בריינר, אם רוצים להרביץ לך שם, תגיד שאתה חבר שלי, תמר בן גביר. בכלל הסכלו אותך באבנים. תגידו שאתם חברים שלי, מורן, אף אחד לא ייגע בכם. בקיצור, אבל צריך לדעת את האמת. גם זו עשה טעויות, ומכתב לנשיא אוקראינה וכל מיני, מה אתה מלשין, מה אתה, זה לא יפה. אבל עדיין אנחנו כולנו כאן מסכים עם אחריות של נתניהו. ניסה להגן על ישראל. לא, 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 לא. אתה לא הולך ללכלך אצל הגויים על עם ישראל. זה לא עובד ככה. נו, באמת. אותו תיעוד מפורסם של פיזור הטיש אחרי בצאת יום כיפור. כותב היום יהודה שלזינגר, בישראל היום יש בעיה מאוד חמורה בציבור הדתי החרדי, ואני מסתכלת עליך יקי, כי אתה נציג הציבור החרדי, והוא אומר יש שם, הם מעדיפים בעצם לא לאבד מה שנקרא את הרוחניות, לא לאבד את הנפש, ושיהיו קורבנות בנפש. כלומר, הם מראש ויתרו על הדבר הזה, הם אמרו עדיף לחלות מלהיות בבידוד. יש פה בעיה מאוד חמורה. קודם כל, אני לא חושב שזה באופן גורף לכל החסידויות, כן? יש חסידויות מסוימות שככה לנקטו קו מסוים ללכת בדרך הזו, כפי שפרסם חברנו יהודה. אגב, אני חולה על המוזיקה הזו, שבטישים, במיוחד על דידו נצח, אבל אני חושב בעצם, שנייה ברצינות. בסוף, כשמדברים על המגזר החרדי, אי אפשר לדבר על המגזר החרדי בהכללות, כי רוב רובו של המגזר החרדי שומר על מסכות, שומר על מרחק, מתפלל במרחבים הפתוחים, גם כשזה לא היה נוח ביום כיפור. יש חסידויות מסוימות, גם פה בירושלים, גם בבני ברק ומקומות נוספים בארץ, שהחליטו מתוך איזשהו מקום מסוים, שאני לא מגן עליו, אני לא מתרץ אותו ואני גם לא רוצה להסביר אותו. אני חושב שזה פשע חמור, כן? כי בסופו של דבר הם מדביקים אחד את השני הצעירים, אבל הם יעבירו את זה למבוגרים, שהחליטו ללכת בדרך הזו. אני אבוא ויגיד להם מה לעשות, יש להם את האדמו"רים שלהם, יש להם את המנהיגים הרוחניים שלהם. במדינת ישראל יש משטרה, שיסתדרו כל אחד עם איך שהוא צריך להסתדר עם השני. כן, בן גביר, אנחנו עומדים רגע לפני סוכות, אנחנו מכירים את כל שמחת בית השואבה, כבר מתחילים להכין שם את אותן טריבונות, את אותן סוכות ענק, אנחנו נראה את התמונות האלה גם בסוכות. אז זהו, לא עושים את זה. אנחנו במערת המכפלה, כל סוכות, כל המועד, גם פסח, גם סוכות, מארחים עשרות אלפים, ואת יודעת איזה מחזה מרנין, ואנשים באים ורוקדים ושמחים. אנחנו לא עושים את זה. אבל אני לא רוצה להיות כמו כל אלה שמצקצקים את הלשון, אומרים, וואי, החרדים האלה, מאז בלפור. זה לא רק החרדים. א', זה לא כל החרדים, כמו שיקי אמר כאן, רוב החרדים. אני נפגש עם לקוחות, לפעמים, אז אני רואה, זה דפוס פעולה כזה. יש את החילונים,
שהם פחות, יש כאלה, אני רוצה שוב להכליל, אבל יש כאלה פחות מקפידים, יש דתיים לאומיים גם פחות מקפידים, בהגיע למשפחה חרדית, כולם פשוט הם מפוחדים. אז אסור לנו להכליל לא את החילונים, לא את החרדים, לא את הדתיים הלאומיים, ואחרי בלפור האמת היא שאין לנו גם פה לצפצף ולהגיד על השיפור הזאת. כן, בלפור, איך אתה יכול להגיד, תגיד משהו, איך אתה יכול להגיד משהו על החסידות, כשאתה רואה אלפים בבלפור שמתנהגים כמו פסיכופתים. איתמר, לא הבנתי, אתה תראה מחר מישהו קופץ מהגג כי הוא רוצה להתאבד, גם אתה תעשה את זה אחריו, כי זה התוכנית שלך. לא, אני לא הבנת, אני אמרתי, אני סיפרתי בהתחלה על חברות שאנחנו לא עושים את האירוע. אי אפשר להיות יותר חלקי מהאפיפיור, איתמר. כל הזמן נשתמש. אם נמשיך להיות פוליטיקלי קורקט, לא נוכל לטפל בבעיה. יש התפרצות של המגפה במגזר החרדי, בגלל צפצוף על ההנחיות. בגלל הפקרות מוחלטת שקרתה שם במהלך החגים, בישיבות, כניסת מערך הקפסולות וכוח, כל מיני... אם הייתי אומר על ערבים, אתה היית אומר על ערבים, מספרים מדברים בעד עצמם, התחלואה חוגגת. רוצים להתעסק בבלפור, תתעסקו. תחליף חרדים, המחלה חוגגת במגזר החרדי, אנשים מתים, לא אכפת לכם מזה. תחליף חרדי בערבים, היית אומר שאני גזען עכשיו. אם הייתי אומר יש ערבים, זה ממש לא נכון. אתה היית אומר שאני גזען. לא נכון, המספרים של המגזר הערבי יורדים. אתה מבייש את המעמד שלך, אתה יושב... שאני לא הייתי מוכן שהבן שלי ישמע אותי מדבר ככה כנבחר ציבור. אתה יושב על הכיסא הזה. אני מבייש בשבילך ובשביל, באמת, על איך שלימדת את הבן שלך בשעת לילה מאוחרת, מילים כל כך דוחות, כל כך לא מכובדות, בטח לא דמוקרטיות. אתה לא... בהם את מכפישה ראש ממשלה. ביום שבו אני אצטרך שאחד כמו מיקי מכלוף זוהר יחלק לי ציונים, זה לא יקרה יקרה. עצוב לי בשביל הבן שלך. אני לא אצטרך שמיקי מכלוף זוהר יחלק לי ציונים, חמוד שלי, התבלבלת. תכבד את המקום שאתה יושב בו. כן, את הדברים האלה אומר לפנות בוקר ממש חבר הכנסת מיקי זוהר לחברת הכנסת רדיד מריח מיש עתיד. אני חייבת לומר שזה, לי זה מאוד היה חורה הצורה שבה הוא דיבר אליה. מורן, אני רואה שאת רוצה לפתוח. אני, לי יש, בדיוק, יש לי מה לומר בעניין הזה. אני אשים שנייה בצד את הדברים של מיקי זוהר, כי אנחנו יודעים איך הוא מתבטא, ממלכתי הוא לא, בסדר? עכשיו כשאמרנו את זה, גם הדרך שבה חברת הכנסת דיברה אליו ולפני, והעובדה שהיא מדברת בגנות הדמוקרטיה וטוענת שאנחנו כאן בדיקטטורה, כשהיא בעצמה עומדת מעל דוכן הכנסת, מרשה לעצמה לדבר כאוות נפשה, לרבות לקרוא להפיכה שלטונית, ושום דבר לא קורה לה, ולקרוא לזה דיקטטורה, אני אשתמש במילים שהיא השתמשה, חמודה, התבלבלת. עם כל הכבוד, התבלבלת. עם כל הכבוד לחברת הכנסת מרח לזכות להגיד, היא גם דקה וחצי להגיד חברת כנסת, מה שהיא רוצה, להגיד מה שהיא רוצה כאוות נפשה, בדיוק בגלל זה היא נבחרה, היא יכולה להגיד מה שהיא רוצה, לא, היא יכולה גם לקלל מעל הדוכן, היא יכולה גם לקרוא למדינה דיקטטורה, וכשמיקי זוהר מתיישב על כיסא יושב ראש הכנסת, הוא צריך להתנהג בממלכתיות. וכמו שהוא התנהג עכשיו, לצורה בוטה, דוחה, הוא ממשיך לדרדר את איך שאנחנו נראים, גם בעיני עצמנו וגם בעיני מדינות העולם. פשוט בושה וחרפה. לצערי הרב, יש לו עוד לאן להידרדר. אבל זה לא האישו. זה לא האישו. מיקי זוהר מעורר פרובוקציות מעצם קיומו. זה לא האישו. ריינר, עם אחמד טיבי, עם אחמד טיבי יכול להיות. שלעמוד מעל דוכן הכנסת ולטעון שאנחנו חיים בדיקטטורה. הוא יכול לטעון מה שהיא רוצה. לא, זה בסדר. מי הוא בכלל שידבר אליה? הוא עכשיו יושב ראש הכנסת, הוא התנהד בהתאם. בושה וחרפה. אתה חייב בדמוקרטיה שאני חיים. בושה וחרפה שאתה לא ראיתם. ריינר, כנראה שלא ראית מספיק ישיבות שאחמד טיבי ניהל אותם. ואם היית רואה ישיבות שאחמד טיבי ניהל אותם, היית מבין איך זה עובד. אחמד טיבי גדול סותמי הפיות, גם הוא יושב ראש הכנסת. אם הוא יכול, כולם יכולים. כשאחמד טיבי ניהל את ישיבת הכנסת, ישיבת מליאת הכנסת, לא דיבר בצורה כמו שאני הרבה יותר. למיכאל, לבן ארי, אני ראיתי את זה בעיניים. אני ראיתי את זה בעיניים, איך הוא דיבר למיכאל בן ארי. יושב ראש הכנסת יריב לוין, הוא הרי לא חשוד בעיניכם כאיש שמאל, נכון? והוא ראה לנכון להרים טלפון. חוץ מזה שהוא עד הפועל תל אביב, הכל בסדר. בסדר, אז הוא ראה לנכון להרים טלפון היום אחר הצהריים למיקי זוהר, ולהגיד לו, תשמע, היה חביבי, חצית הקו, לא עושים דברים האלה, לא עושים דברים כאלה כשיושבים על כיסא יושב ראש הכנסת, ופעם הבאה, כשיש לך משהו להגיד, תגיד את זה לא מהכיסא הזה. אז אני חושב שאם יושב ראש הכנסת
כאיש ימין, מובהק, יודע להגיד את זה, אז אל תפכו את כל הוויכוח הזה בין חברת כנסת לבין מיקי זוהר לאיזשהו ויכוח של ימין ושמאל. חבר'ה, אתם כנראה לא ראיתם מספיק יושב ראש כנסת שיושבים על הדוכן ועושים מה שהם רוצים מכל הסוגים, מכל המינים. בואו, לא, אני כתב כנסת או אתה כתב כנסת? אני לא מדבר איתך על אתמול ושלשום, אדוני, אני מדבר איתך על 2009, 2010, 2011. לא היו דברים כאלה, איתמר. יקי, אולי בשנים האחרונות. אני יכול לפני יומיים כשהוא ישב בוועדת חוקה כמדומני בכנסת ודיבר על נתניהו במילים פי 100 יותר קשות, ישבו שם חבר'ה של הליכוד, מה אמרו לו משהו, מה מכרו? לא, פתאום היה למיקי זוהר בתפקיד בכיסא יושב ראש הכנסת להגיד לחברת כנסת משהו על הנאום שלה. אני לא חושב שזה מקום. יקי, כנראה שבשנים האחרונות הכנסת עברה שינוי לטובה, אבל אני זוכר שאחמד טיבי השתיק את בן ארי פעם אחר פעם ואף אחד לא צייץ. אבל בסדר, אני רוצה להגיד עוד משפט אחד ברשותכם. כן, ג'וש. מה הם עושים שם? מה שמפריע לאיתמר באמת, זה לא מיקי זוהר, זה זה שאחמד טיבי ניהל כמה ישיבות בכנסת. הדבר השני שאני רוצה להגיד, זה שאולי הפה הוא של מיקי זוהר, אבל כרגיל, מי שעומד מאחורה זה בלפור. כמו שראינו היום, מיקי זוהר, שמציע שבר סימן טוב יחזור, זה בעצם נתניהו שרוצה שהוא יחזור. ריילי, לא כל דבר זה בלפור. מי צייץ? אוקיי, אנחנו רואים עכשיו את הציוץ של ערוץ 20, פנייה ליועמ"ש עמד לדין את היבה יזבק על עבירה על חוק הטרור. אנחנו נגיד פרסום של אתר ערוץ 20, לפיה חברת הכנסת היבה יזבק פרסמה פוסט תמיכה בנאצר, בנשיא מצרים לשעבר, מי שכזכור יזם את ההתקפה בששת הימים במטרה להביא לחיסולה של מדינת ישראל. ובעקבות הפוסט הזה, בצלמו, ארגון בצלמו פנו ליועץ המשפטי בבקשה להעמיד לדין את היבה יזבק על עבירה על חוק הטרור. כאמור, נזכיר, חוק הטרור קובע שאסור לשבח אדם, מחבל או מעשה טרור. בן גביר. ורק היום קיבלנו מסמך ממנדלבליט, שכותב שם על בן ארי, שהוא החליט לפתוח בחקירה, הוא פונה לבגץ בעתירה של הרפורמים נגד בן ארי. אומר, הנה אני הוריתי לחקור אותו ואני פועל, כי יש חוק במדינת ישראל. אז יש חוק אחד לאיבה יזבק מחבלת, וחוק שני לבן ארי ולגופשטיין ולמרזל ולכל עם ישראל. והצביעות כאן היא פשוט לא להאמין. אני לא יכול לתפוס את זה, איך אותו יועץ משפטי מתנהל בכפפות של משי מול מחבלת כזאת, ומצד שני על כל פיפס קטן של מישהו בימין חוקרים, עוצרים, בושה וחרפה. אז אני חייבת לשאול אותך, ג'וש, לא מגיע לציבור הערבי ישראלי, לא מגיע לציבור הערבי ישראלי נציגים ערביים פרו-ישראלים שאוהבים את המדינה, שתומכים במדינת ישראל, לא מגיע להם? קודם כל גם מגיע להם, ואני חושב שגם יש להם, רק אנחנו בתקשורת הכללית, אבל במיוחד כמובן בערוץ 20, רוצים כל הזמן להדגיש כמה הם תומכי טרור וכמה הם מסייעים מהעם הפלסטיני ולא מדגישים את הדברים האחרים שהם עושים. מה, איזה אחרים? מה הם עושים? אני אגיד לך מה, אני בגדול, אני דווקא כאן מתחבר לדברים של בן גביר. אני לא חושב שיש מקום להגביל כמעט אף אחד מלהתמודד לכנסת. וכמו שהיבה יזבק התמודדה לכנסת ברשימת בל"ד, אני חושב שגם מיכאל בן ארי ושאר חבר מרעב של בן גביר היו צריכים ויכולים להתמודד לכנסת, וזה טעות לפסול בן אדם רק על הדעות שלו. בסוף לא הציבור הוא זה שקובע. אתה רוצה לשלוח לכנסת ישראל? ואם הציבור רוצה לראות אנשים כמו בן ארי בסדר, אשר לתת לא לרוץ. שמייצגים טרור, שתומכים בטרור. זה אתה רוצה אנשים שישבו בכנסת? עזוב שהם לא מייצגים אותך ואתה לא מצביע להרשימה המשותפת. לא, שנייה, איתמר, אין לי בעיה עם זה שהיא תתמודד. לי אין בעיה עם זה שזה לא מוכל באופן שוויוני. כי באותה מידה שביטלו מועמדויות של נציגים מהימין, מזמן היו צריכים גם להעיף את יזבק מהכנסת ועוד רבים כמוה, כי בסופו של דבר ועניין, אלה אנשים שעומדים כל יום בתקשורת ואומרים שאנחנו דיקטטורה, שאנחנו לא מאפשרים חופש ביטוי, שאנחנו כופים עליהם ושאנחנו אפרטהייד, אבל וואו, הם נבחרים. וואו, איזה דברים מטורפים. לא. וואו. כי זאת צביעות משמעת. ג'וש, אתה לא מוצא את העובדה שחברי כנסת. נכון. ויש להם את כל החירויות האפשריות וזה שיש. וזה הכי אבסורד, אגב, זה הכי אבסורד. שחבר כנסת להפוך את סמיר קונטר לגיבור, לשהיד, לסמל המאבק, זה נורמלי בעיניך שחבר כנסת ככה מדבר? אני לא חושב שזה נורמלי, ואני בוודאי מתנגד לזה.
אבל בסופו של דבר יש חוק. ואם אדם לא הורשע בעבירה פלילית של תמיכה בטרור או הסתה, בטח שהיא לא הורשעה. אז איך יכול להיות שיועץ משפטי או שופטים בעליון קובעים את זה בלי שום חקירה פלילית? ואני אומרת גם על בייל בקטק וגם על מיכאל בן ארי. אני מבינה, ג'וש. איך אומרים לי? אם לא תמלא לא תסתובבי. טוב, חברים, תשמרו על האנרגיות האלה. חברים, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. פטריוטים, חזרנו, אנחנו בשידור טרנס-אטלנטי, גם כאן מירושלים, גם מתל אביב המשוחררת, אנחנו ממשיכים. שלטי ענק הוצבו היום בנתיבי איילון, עליהם מתנוססת תמונתו של אביעד משה בן ה-45, מי שנחשד בניסיון רצח אשתו שירה בת ה-31 בביתם במצפה רמון בערב ראש השנה. הרקע לדברים הוא העובדה כי אתמול ביטל בית המשפט את החלטתו של השופט המוראי, שנעתר לבקשתו של משה לאסור את פרסום שמו, מחשש שהדבר יפגע במוניטין שלו ויסב צער להוריו. אך תמונתו של משה לא באמת חשובה, אלא תמונתה של רעייתו הגיבורה שבחרה לפרסם את תמונתה, חבושה מכף רגל ועד ראש. כן, התמונה המזעזעת הזו שהמשפחה של שירה ביקשה להציג בעצם כדי שאנשים יבינו מה עשה לה חיית האדם הזה שהיה בעלה. פשוט לא יאמן שהוא גם ביקש לא לפרסם את השם שלו, לא לפגוע לו במוניטין, והנה היום מחליטים אנשים להציב שלט חוצות כדי שכל העולם יראה מה הבן אדם הזה עשה. אני חושב שקודם כל אין צעד יותר מבורך ממה שעשו האנשים האלה, אבל אני יודע ש... מורן יש לה מה להגיד, היא רצתה ממש להתערב בפנים, אבל אני רק אגיד במשפט אחד, במשפט אחד, צעד מבורך השיימינג הזה שנעשה לו, בדיוק כמו שיש גברים שמתעללים בנשים שלהם ולא נותנים להם גט במשך שנים, ובית הדין מחליט, סליחה על ההשוואה, כן? יש הבדל ענק, אבל עדיין בית הדין מחליט פרסם את השם שלהם, את התמונה שלהם, כי מה שהם עושים זה התעללות בנשים, אז עושים להם שיימינג. גם במקרה הזה אני חושב שכל בן אדם במדינה צריך להכיר את הפרצוף הזוועתי של האיש הזה שעשה את המעשה הזוועתי. אני מסכימה, כמה שיותר אמצעי הרתעה, ושאין מספיק, אני חייבת להגיד, כן, מורן. אני ביום שאני כנראה הולכת להפתיע גם את ג'וש, כי כל מי שמעט עוקב אחרי יודע שאני נגד השיימינג, במיוחד כשמדובר באנשים שעוד לא הורשעו וכדומה, אבל דווקא במקרה הזה, ההחלטה של השופט היא פשוט אחת ההחלטות היותר אומללות שהתקבלו בנוגע של איסור פרסום. מכמה סיבות? אחד, כי באמת איסור פרסום שכזה לא מחזיק מים. כולנו יודעים איך הרשתות החברתיות עובדות. שתיים, דווקא עצם האיסור פרסום הזה הדיר את העיסוק. ושלוש, אחרי כל הפרסום שנעשה בנוגע לפגיעה הפיזית שהייתה, העובדה שההורים שלה נכחו בזמן הזה, אני חושבת שהיה מקום לאזן בין המוניטין 45 שנה, שלא מצאתי שום דבר עליו בגוגל, לבין באמת הצורך לדעת מי הוא, והיה מקום לפרסם אותו מלכתחילה. אני חושב שפו על הפרסום. אני כמובן מצטרף פה לדברים, אבל אני חושב שלצד התמונה של אותו מנוול, היה גם מקום אולי גם לפרסם את התמונה של השופט ג'ורג' המוראי. לא, עזוב. שקודם כל, הוא מוציא שם רע להמוראים. גם לא עשו שיימינג ברשת, יש לומר. נכון. הוא גם מוציא שם רע להמוראים, אבל גם למערכת המשפט, כי מדובר בהחלטה אומללה, שמאחוריה עומד שופט, שכנראה חושב שהמוניטין של אדם שניסה לשחוט את אשתו חשוב יותר. זה פשוט החלטה אומללה, בושה וחרפה. אני מאוד מקווה שהשופט הזה לא יקודם, כי אם ככה נראות ההחלטות שלו בדברים כל כך חשובים, אני לא רוצה לדמיין מה, איך נראות שאר ההחלטות שלו בדברים אחרים. רק עוד מילה בעניין הזה, אני באמת רוצה שאנחנו נשים אבל את הדברים בפרופורציות. לא כל מצב כזה מצריך את הפרסום ואת השיימינג. אני חושבת שכן צריך להיות שיקול דעת לבית משפט לאסור פרסום בנסיבות מסוימות. אלה לא הנסיבות שבהם הוא היה צריך לעשות את הפרסום, זה ממש לא היה מקרה. והשאלה היותר מרכזית היא שיש שופטים כאלה שבאמת אתה שואל את עצמך, לא יקודם, לא יקודם, איך הם נמצאים במערכת? ואני דווקא מאלה שאוהב שופטים אמיצים, אוהב שופטים שחוץ לקופסה, אבל במקרה הזה פשוט בושה גדולה. Is that everything he's saying so far is simply a lie. I'm not here to call out his lies. Everybody knows he's a liar. But you I just want to make sure I want to make sure graduated last in your class, not first in your class. I want to make sure Mr. President, can you let him finish, sir? No, he doesn't know how to do that.
he has, you know, you pick the wrong guy the wrong night at the wrong time. Listen, you agreed with Bernie Sanders to the manifesto. The whole idea, there is no manifesto number one. Like almost everything else he talks about, he does not have a plan. He doesn't have a plan. And the fact is, this man doesn't know what he's talking about. The question is, the question is, the radical left, will you shut up, man? Listen, who is... Are you... כן, ככה אתמול באימות הראשון מבין השלושה במרוץ לנשיאות ארצות הברית, ביידן מול דונלד טראמפ, ואומר שם קריס וואלאס, אותו מגיש בפוקס ניוז, הוא אומר, האימות הזה הוא very unpresidential, מאוד לא נשיאותי, הוא צופה שם בשני אנשים, וגם הוא לא מצליח להשחיל שם מילה. מה אתם חשבתם על האימות? בסוף זו הפוליטיקה החדשה, ומי שב-2020 מתרגש מזה שנשיא, גם המעצמה הגדולה ביותר, אומר למי שרץ לצידו איזושהי מילה אחת קצת לא אלגנטית וקלאסית, שעבור אולי למדינת ישראל ויצפה כמו איתמר שצפה במשך שנים ארוכות בערוצי השידורים של ערוץ הכנסת ב-99 ויבין איך מתנהל פרלמנט. נכון שזה לא אותה שיטת בחירה כמו בישראל, אבל בסופו של דבר אני חושב שמי שאוהב את טראמפ ורוצה את טראמפ כנשיא מדינה, לא מעניין אותו אם הוא אמר מילה כזו או מילה אחרת, ומי שלא אוהב אותו, אז הוא לא אוהב אותו בלעד בכל מקרה. זה מוסיף לו חן, אבל אני חייב להגיד שאחרי שרואים את האימות הזה, אומרים, בואי נה, פוליטיקאים בישראל כאלה שקטים. אפשר להגיד שדונלד טראמפ מציב סטנדרט חדש, ממש לגמרי. מה זה, אצלנו הפוליטיקאים נופת צופים, חנה בבלי. מה שמעניין זה שב-2016, באימות של טראמפ מול הילרי קלינטון, הוא בא כאנדרדוג, הוא בעצם בא כמי שמטריס, בהגמוניה, בא בעצם מתבונן מהצד, ועכשיו כנשיא ארצות הברית הוא ממשיך עם הקו שבו הוא תוקע אגרופים ומכניס שם לביידן ומדבר על הבן שלו שנגמל מסמים. צריך אולי לומר שבסופו של דבר יכול להיות שזה גם סיבה שמעידה על לחץ מסוים מבחינתו של טראמפ. תראי, אני לא יודע להגיד עכשיו, אני לא חושב שהסקרים הם נכונים, גם לא בארצות הברית, מהם סיכוייו של טראמפ מול הסיכויים של ביידן. אפשר לנסות להעריך, לנחש כל מיני ספקולציות עם כל מיני נתונים, אבל בסופו של דבר, כאילו, אני לא, זאת אומרת, יכול מאוד להיות שלטראמפ יש פה גם סיבה להיות בלחץ, ולכן הוא גם הגיב ככה, לא כמו באימות אז עם קלינטון. לפי הסקרים יש לו סיבה להיות בלחץ. אז יכול להיות, אז הנה. כן, איתמר. כן, אני מאוד מאוד מקווה ומתפלל שטראמפ ינצח, למרות שזה לא נראה כך, אבל מי יודע, כמו שאומרים אצלנו, תמיד הסקרים מראים משהו אחד. אז בוא נשאל באמת הצוות של תל אביב, יש חשיבות באמת לשואו הזה? זה משנה משהו בהצבעה של הבוחרים? קודם כל, לפי מה שאני קראתי, ואני לא פרשנית כזו גדולה לענייני ארצות הברית, אבל ממה שקראתי, טראמפ בכל מערכות הבחירות הקודמות הפסיד בסקרים. אז אם אנחנו מסתכלים היום על הסקרים, המצב שלו מעט יותר מתייצב, בחלק מהסקרים הוא אפילו מוביל, בחלק הוא מפסיד, אבל עדיין טראמפ הוא טראמפ, והוא שואומן, והוא בא לתת שואו, והוא נתן את השואו, הוא סיים את השואו, ומשם הוא ממשיך הלאה, לשואו הבא. אני, האמת היא, לא צפיתי באימות, הדבר היחידי ואני רוצה שהוא יזכה, אגב, הדבר היחידי שבלט לי זה העובדה שטראמפ שוב, סירב לגנות גזענות לבנה, ולא במקרה יצאו נאו-נאצים אמריקאים להביע תמיכה בטראמפ, אבל האמת היא שאנחנו רק יכולים לקנא בשואו הזה בדמוקרטיה האמריקאית, ולקוות שגם בישראל מתישהו יחזרו עימותים בין המנהיגים הפוליטיים שלנו. אוי, זה יהיה באמת מבורך, אני מצטרפת למה שג'וש אמר, אני מאוד אשמח לראות עימותים, חושבת שזה באמת יוכל לעזור לנו, במיוחד במערכת הבחירות הקרובה שתהיה, שבקצב הזה הולכת ומתקדמת שתהיה. לנו יותר ויותר. שתהיה. למרות שאם זה ביבי גנץ זה לא כוחות באמת. בוא נראה, זה מופרך לחלוטין, זה הדבר הכי לא דמוקרטי שיש בעולם, אי אפשר לעלות על הדעת שיבוא פקיד ויחליט שראש הממשלה נורמטיבית, מהותית, לא מתפקד כפי שהוא חושב שהוא אמור לתפקד, ולכן נבצר ממנו למלא את תפקידו כפי שהוא חושב שהוא צריך למלא את תפקידו, ולכן הוא מדיח אותו, הוא למעשה מדיח את עם ישראל, את הריבון, שהוא בדמוקרטיה, כמובן הוא הריבון, הוא העם שבחר את נבחרה. כן, אנחנו כמובן מדברים על ההתבטאות, על הרעיון של מנדלבליט היועמ"ש לעיתון משפחה. ייתכן שנתניהו יצטרך ללכת לנבצרות, בנג'ר. כן, אני קראתי את הדברים שכתבו וצייצו, והם צייצו את זה כל כך יפה, גם אמסלם וגם, בעצם מי לא מהליכוד, כל הליכודניקים צייצו בצורה חד משמעית, אבל אני באמת לא מבין דבר אחד, לצייץ אני יכול, כולנו כאן באולפן יכולים, הם נבחרו לשלוט, ואם יבוא ויגיד לי סמוטריץ' בן גביר, אתה צודק, אנחנו, אז אני זוכר גם שהילד שקד הייתה שרת משפטים, וגם היא לא טיפלה במנדלבליט, זאת אומרת, עובדים עלינו בעיניים, כל הפוליטיקאים מצייצים, חזקים בציוצים, אפס בדיבורים. זה לא רק שלא טיפלו במנדלבליט ולא בשי ניצן, הם אלה שבחרו את האנשים האלה.
והמידע הבעייתי שגם הם מעלים עכשיו אצל מנדלבליט היה מונח בפניהם לפני אישור שיבת הממשלה במינוי שלו. כל מילה. וזה בסופו של דבר, בדיוק, הדבר היחידי שרוצים לעשות זה להפיל את מנדלבליט עליו את כל האשמות. יש כאן ניסיון ברור של בלפור של ראש הממשלה. זה התחיל במשטרה, המשיך במפכ"ל, עבר לטובים, עבר ליועמ"ש, יעבור לשופטים ויגיע לשופטי העליון. ניסיון לקעקע את כולם. מה לקעקע? העיקר להוציא ראש ממשלה משלושה כתבי אישום. אבל ג'וש, מי בוחר? ג'וש, מי בוחר כאן ראש ממשלה? מי בוחר כאן ראש ממשלה? מי בוחר כאן את ראש הממשלה? זה מה שמעניין אותה, מי שבוחר ראש הממשלה זה הציבור, אבל אם ראש הממשלה לא יכול לשמש בתפקיד שלו, ואם הוא משתמש בתפקיד שלו, אבל מי היועץ המשפטי שיקבע את מה שהממשלה יכול לשמש שלו, הוא יועץ? הוא יועץ, הוא פקיד, הוא פקיד, הוא יועץ. מה זו נבצרות תפקודית נורמטיבית? כי אם אנחנו מחלקים את הנושא של נבצרות לתתי נבצרויות, אנחנו שמים כל כך הרבה כוח ביד של פקיד. מי בחר במנדלבליט? מי בחר במפכ"ל? מי בחר באנשים? ראש הממשלה, ועכשיו הוא רוצה לזרוק אותם, למה? כי הוא עומד לדין, זה רמה. אבל בריינר, כדי להבין אותנו, אתה יודע מה אתה צריך לדמיין, תחלום, תישן בלילה, שנייה מורן, תלך לישון בלילה ותחלום דבר אחד. העם, יבחר את המפלגה שאתה רוצה, מרץ, יתבחרו וכו' וכו', ואז ימנו אותי ליועץ המשפטי לממשלה, ואני אגיד שראש הממשלה לא יכול לקיים, כי הוא צריך לצאת לנבצרות. יאללה, אנחנו חייבים לעבור ליאללה, תקתק, קדימה. אז אתמול התקשר אליי איזשהו חבר ואמר לי, תגיד לי, מי אתה, עם קלמן או עם ריקלין? וזאת שאלת המיליון דולר, כולם שואלים את זה. רגע, רגע, איפה אתה, באיזה צד אתה? ואני אגיד את האמת, אני בצד של כולם. עם ישראל צריך גם את ריקלין וגם את קלמן, גם את סגל וגם את, באמת, את כל העיתונאים הכל כך חמודים, ינון מגל ובועז גולן, וכל מי שנמצא כאן בערוץ 20, וגם כל מי שנמצא ופועל בתקשורת הכללית, ואלה ואלה דברי אלוקים חיים, ויחד נשנה את המציאות. אמן. אתם שומעים את הקולות האלה? אתם שומעים את קולות המחאה? יש כאן ניסיון ברור של הממשלה לסתום לכל האנשים האלה את הפה, מימין ומשמאל. דווקא עכשיו, דווקא בשעת חירום, אסור, אסור, אסור לממשלה לנסות ולמנוע מאנשים להביע את מה שכואב להם. מי שיכול שיצא להפגין, תפסיקו לסתום לאנשים את הפה. אחרת, זה רק יגדל, והמחאה נגדכם רק תתעצם. לנו את הפה. טוב. אני עד וער בימים האחרונים לכל הכותרות בתקשורת על החרדים. החרדים שמשפריצים את הנגיף של הקורונה בכל רחבי הארץ, כאילו לא הייתה פה בעיה עוד לפני כן. לא של הממשלה, לא של אלה שמושלים, אבל לא בכלל, של מקבלי ההחלטות. אז יש לי רק בקשה אחת קטנה מכם. כשאתם רואים הפרה של הנחיות בחסידות מסוימת, אל תעשו לה הנחות. אבל אל תגידו החרדים, אל תדברו בהחלטות בוטות וגסות. אז בארצות הברית כנראה המצב יהיה טקו בין אלה שהלכו להצהרות של טראמפ לבין אלה שהשתתפו בהפגנות של Black Lives Matters ומחלות הקורונה יעברו בין כולם, אותו דבר גם בישראל, ולצערי הרב זה לא משנה אם אתם מפגינים, אם אתם משתתפים בחתונה, אם אתם חרדים, מזרחים, אשכנזים, לקורונה ולנגיף הזה אין ממש העדפה, לא פוליטית, לא מגזר, לא דת, לא מין, היא הולכת לפי התקהלויות. אז אם אתם באמת רוצים לעזור לקורונה הזו לעבור, תשארו בבית. כן, תשארו בבית, ואני אמשיך עם אהבת החינם שלך, בן גביר, שרק נרבה אהבת חינם בתקופה הזו, ונדאג אחד לשני ונגלה סולידריות. איתמר בן גביר, יקי אדמקר, ג'וש בריינר, מורן סמון, תודה רבה לכם, הייתם אדירים. מיד אחרינו, האולפן הפתוח עם בועז גולן, תודה רבה לכם שצפיתם, המשך צפייה נעימה, להתראות.